ניסיון ההפיכה המשטרית מעורר לחיים מאבקים ערכיים שהושתקו. הקשר בין השואה היהודית לנכבה הפלסטינית למשל. לישראל כעם היו, היה נרטיבים קודמים גם של זיכרון, היה יציאת מצרים, היה קבלת תורה. בזמן המודרני של הציונות אין ספק שהשואה היא אחד מהזיכרונות המעצבים שיש לנו. הציונות בעצם בנתה פה את הקשר שלנו למקום, בקשר שלנו אחד לשני, הוא סביב השואה. הסגרון הזה נהפך לזיכרון שהוא מעצב את האופן שבו אנחנו מתנהלים, בו המדינה מתנהלת, בו אנחנו יוצרים את הפוליטיקה שלנו, את התרבות שלנו. אפילו אנדרטת השואה של יגאל תומרקין בכיכר רבין בתל אביב, בוחנת בימים אלה את העתיד שלה מחדש וחוברת לפרויקט הרכבת הקלה. יש פה שתי אוכלוסיות טראומטיות. האירוע של השואה הוא אין מה להשוות אותו בשום צורה לנכבה. אבל הטראומה שחיים פה שתי קבוצות של אנשים שהם צאצאי טראומה. טראומה אחת נגמרה, ברוך השם, הטראומה של השואה, היא נגמרה, ועכשיו השאלה מה עושים איתה ואיך מאבדים אותה. והטראומה השנייה היא טראומה מתמשכת. שוב, היא לא באותו קנה מידה. אנחנו לא רצחנו 6 מיליון איש. אבל קרה פה משהו שאנחנו היינו אחראים לו. מתי בפעם האחרונה שאלנו את עצמנו מהו אותו זיכרון שאנחנו מתעקשות לשמר? ממה הוא בנוי? ואיזה טוב הוא רוצה להביא לעולם אם בכלל? את מה אנחנו מתעקשים לא לשכוח? הגענו לאושוויץ והיה שם דוחק כזה, זה 44 יוני, שפשוט המשרפות עבדו אובטיים. והיו שם רכבות אחדות של יהודים, רובן מהונגריה, שלא פירקו אותם בכלל, לכן אין לי עשה המספר. והיינו שם עד כמה שאני זוכר חודשים, ולא פירקו אותנו. את התיאור אני לא אתאר מה שם היה. ואז ב-48 באנו ארץ. אני לא רוצה להגיד שבגיל 14, כשהגעתי ארץ, היו לי מחשבות פילוסופיות, פוליטיות. כן. אבל היו נטיות לכיוון מסוים של מסקנות מהשואה. אתה יכול... למשל, שמעולם לא לעשות לאחרים מה שעשו לנו. אמרת שהסכנה הגדולה ביותר הנשקפת למדינת ישראל היא הדבקות בזכר השואה, או ביזכור. גם היום אתה חושב שזאת הסכנה הגדולה ביותר שמאיימת עליו? יותר מאי פעם, אני רואה בהתפתחויות החברתיות בארץ סכנה לאין שיעור יותר גדולה מאשר באחמדינג'אד ג'אד. אנחנו חברה שאיבדה כמעט כל ערך אנושי, הומניסטי, מה שאנחנו אהבנו לקרוא ערכים יהודיים. בחברה הזאת כמעט שום דבר לא נשאר מזה. יש טיפוח הקורבן שנותן לנו זכות מוסרית לכל תוקפנות, לכל דרישה בלתי נאורה מכל העולם. הקשר בין השואה לבין הנכבה הפלסטינית הוא קשר ברור, שוב, לא של השוואה. אבל הוא קשר ברור בהרבה מובנים, זה כמעט אי אפשר לחשוב על האירועים האלה שהם לא קשורים אחד לשני. אבל ברור שפליטי השואה שהיו צריכים בית, שלא היה להם שום מקום אחר ללכת אליו, ברור שהם היוו מנוע מאוד גדול להקמת המדינה. ובדיוק באותם שנים, ולא במקרה, בדיוק באותם שנים, ב-48 מתרחשת הנכבה הפלסטינית. יהודים שמגיעים מאירופה ואחר כך גם ממקומות אחרים בעולם וצריכים מקום, וראו פה אנשים שמגורשים ממקומם. אז זה לא היה משהו כל כך מורכב להבין אותו. עם הזמן, שוב, כל אחד התבצר בתוך הטראומה שלו, ולא מוכן להכיר בכאב של השני. זה שנכיר בזה שחי על ידינו גם אוכלוסייה טראומטית, זה לא מוריד מהכאב שלנו, זה לא מוריד מהאחריות שלנו לזכור, וזה לא מוריד שום דבר מהשואה. ההפך, זה מייצר לנו את האפשרות להתחיל לנסות לחיות ביחד ולדבר יחד בהכרה הדדית של הטראומה.